היי, נעים מאוד. אני שוקי ואני מעצב גרפי. אני רוצה לספר לכם על תחום פורץ דרך שיכול לחסוך לכם הרבה כסף. תחום ההוצאה לאור הדיגיטלית, או באנגלית דיגיטל פאבלישינג, ואני לא מתכוון להדפסה דיגיטלית. אם אתם חברה הרוצה להציג את המוצרים שלה, או הוצאה לאור של מגזינים, עד היום הוצאתם לא מעט כסף על הדפסה. אז מה הפתרון? היום ניתן להציג קטלוגים, מגזינים ואפילו ספרים ללא צורך בהדפסה, ולהציגם בחנות אפל סטור וגוגל פליי. אז הכנתי כמה תבניות שיקצרו את תהליך העבודה ואף יוזילו את המחיר. אבל כדי שאוכל להמשיך, אני צריך את עזרתכם במימון חנות להוצאה לאור, שקוראים לה בלשון מקצועית קיוסק. כך אוכל לקנות שטח אחסון והפצה. אשמח אם תוכלו לעזור לי, ויחד נתקדם למהפכה הדיגיטלית. Created using Powtoon.